במרכז המסחרי של יוקנעם, ליד נגריית גדעון, מסעדת לאנץ' והמועצה לענף הלול, שוכנת חברת הטכנולוגיה איזיצ'יפ. שום דבר בחזית הבניין הצנועה לא יכול להעיד שבפנים נמצאת אחת מ-25 החברות הגדולות בבורסה, שהצמיחה כבר כמה מיליונרים, ושנמצאת בחזית טכנולוגיות השבבים העולמית. זה מה שאנחנו מוכרים, זה צ'יפ. צ'יפ כזה בעצם מאפשר לגלוש במהירות של 100 גיגביטס פר סקנד ונותן שירותים לעשרות אלפי יוזרים בו זמנית. הדוחות האחרונים שפרסמה החברה הכזבו את המשקיעים בשל ציפייה לירידה משמעותית במחירות בהמשך השנה, בעיקר בשל החולשה בשוק התקשורת העולמי. אבל באיזי צ'יפ לא מודאגים במיוחד וטוענים כי הירידה הצפויה לא תשפיע על התוכניות בטווח הארוך. אז איך באמת עושים צ'יפ טוב יותר או מהיר יותר דווקא פה מכל העולם? אנחנו מגייסים אנשים מצוינים, אנחנו ממציינים את האנשים שיש לנו, משקיעים המון באנשים ומקבלים תוצאות. אני חושב שאנחנו פשוט מצליחים כי הטכנולוגיה שלנו היא הטכנולוגיה הכי טובה בעולם. ואיך עושים את הצ'יפ הטוב בעולם? תראי את מספר העובדים מול השווי של מיליארד דולר, תסתכלי פה. אחד הנתונים בו מתגאה איזיצ'יפ במיוחד הוא כמה שווה כל עובד שלה. זאת אומרת, שווי שוק החברה חלקי מספר העובדים. באיזיצ'יפ כל עובד כבר שווה כמעט 6 מיליון דולר. הרבה יותר מטבע ובוודאי שמבזק. מה הטבות? מה אתם מציעים להם? איך אתם משכנעים אותם? חברה קטנה שיוצא להם להתנסות בכל השלבים של העשייה, מתחככים באנשים הכי חזקים בתעשייה ונמצאים בחברה מנצחת, מצליחה. והם משכורות גבוהות, שמענו. משכורות נהדרות, תנאי עבודה נפלאים. תראי, אנחנו לא לוקחים את כל המצטיינים. אנחנו משאירים גם קצת לחברות אחרות, אבל בהחלט לא קל להביא אותם. אני חושב שאנחנו נותנים תנאים טובים. יצא לי לעשות פה עבודת ארכיטקטורה מחקרית פרופר, זה משהו שלא קורה הרבה לבן אדם בתחילת דרכו כמוני. אנשים פה חריפים ויש המון מה ללמוד. הייתה גם הצעה טובה מאוד מכל הבחינות, פינג פונג. מה הדבר המרכזי שמשאיר אותך פה? חוץ מהמשכורת. אני אוהב לעבוד פה, אני מרגיש כמו משפחה, יש כאן הרבה אנשים שנמצאים איתי ועובדים איתי מאה שאני פה כבר, מכיר אותם 12 שנה. הסביבת עבודה מאוד נוחה לי, וטוב לי כאן, זה הכל. הצוות של איזיצ'יפ צריך להיות דרוך תמיד. פן אחד הלקוחות הגדולים יצליח לפתח שבבים מהירים יותר משלה, וישאיר אותה בלי עבודה. מלחיץ. אנחנו כל הזמן מרגישים את התחרות. זה מה שגורם לנו בעצם, אני חושב, לעשות דברים יותר טוב. ובעצם, אם לא היה לנו אתגר, אז אני חושב שזה היה פחות מעניין. בשנה האחרונה התרוצצו שמועות על כך שאיזיצ'יפ עשויה להימחר לחברה מחול. אני כבר 22 שנה פה. אז ועוד לא מחרתי עד היום, אז זה לא הכיוון. אני חושב שבארץ הרבה מאוד יזמים צעירים שמקימים חברות צעירות ממהרים למכור את החברות. אני חושב שבזול, כי הם רוצים אקזיט, הם רוצים לעשות כסף. השנים הקרובות יהיו קריטיות בעבור חברת השבבים הצומחת. אנחנו נמשיך לעקוב.